העולם הוא מקום די מוזר הייתי אומר, אבל יש כמה מקומות שהם יותר מוזרים מהשאר. בסרטון שלנו אנחנו הולכים להראות לכם את עשרת המקומות הכי מוזרים, מגניבים ומיוחדים בעולם. תישארו למקום הראשון כי הוא די מוזר. בלי לבזבז יותר מדי זמן, בואו נתחיל. במקום העשירי, פליי גייזר. הגייזר הצבעוני הזה ממוקם על אדמה פרטית בקצה מדבר בלק רוק שבנבדה. הוא נוצר בטעות בשנת 1964 לאחר שחברת אנרגיה קדחה באדמה שם בניסיון למצוא מים והוא מגיע לגובה של 3.5 מטר. ב-2016 בן אדם אנונימי קנה את השטח ב-6.5 מיליון דולר בשביל שתיירים מכל העולם יבואו לראות את הדבר המדהים הזה. הזווים שאתם רואים הגיעו מהצות שקיימות בסביבות של החוט. במקום התשיעי, הרי הקשת. אוקיי, זה אחד המקומות הכי יפים שאני אישית ראיתי בחיים שלי. הערים האלה מכוסים בקווים רחבים של כחול, אדום, ירוק, ורוד וצהוב, וכרגע אין הסברים מדעיים לתופעה הזאת. הרי הקשת ממוקמים בפרו, וקשה מאוד להגיע אליהם. אנחנו לא נשקר, אבל המאמץ שווה את זה. המראות שתראו מראש הער ידימו אתכם, ואתם בטח תשאלו את עצמכם, מדוע זה נמצא בכל רשימת המקומות המוזרים ביותר בעולם, ולא במקומות היפים בעולם. בקיצור, אם אתם רוצים להגיע לשם, כדאי לכם להגיע בין יוני לאוגוסט. במקום השמיני, ים הכוכבים. ים הכוכבים פולט אור זוהר בכחול בוהק במהלך הלילה וגורם לאזור הים באי ואדאו להיראות כמו ים מלא בכוכבים. ים הכוכבים של אי ואדאו נמצא באיים המלדיביים ומושך אליו מיליוני תיירים מדי שנה. יותר ויותר תיירים מגיעים למקום אחרי שהראו אותו באחד הסרטים בהוליווד. האיים המלדיביים הם אחד היעדים הזולים בעולם, וחוף זה הוא אחד המקומות המוזרים ביותר בעולם. אז מה מונע מכם לטוס לשם ולראות את המקום הזה? חוץ מהקורונה כמובן. אולי עוד שנה? שנה וחצי? במקום השביעי, מערת הקריסטל הענקית. מערת הקריסטל הענקית במכנקיה היא גם אחד המקומות המוזרים ביותר לפני כדור הארץ, או בתוך כדור הארץ? מה? עמוק בתוך כדור הארץ, כ-300 מטר מתחת לאדמה, גדלים קריסטלים ענקיים מתחת למקסיקו במשך יותר מ-500,000 שנים. בתוך המערה יש 58 מעלות צלזיוס, זה די חם, תאמינו לי. לאחרונה נמדד שם אחד הקריסטלים והוא היה בגובה של 11 מטר והוא שקל 55 טון. אם אתם חובבי טבע, אתם חייבים לבקר במקום הזה. במקום השישי, מפלי רובי. מפלי רובי הם מפלים תת-קרקעיים בגובה 145 מטר והם ממוקמים בתוך הר ליד טנסי שבארצות הברית. הם קיימים מיליוני שנה. מערת מפלי רובי כוללת נטיפים, מסקיפים, עמודים, וילונות ואבן זרימה. המורות נפתחו לציבור רק לאחרונה, אז ודאו שלא תפספסו טיול ליעד הזה. במקום החמישי, אי החתולים. אי בו מתגורים כ-100 בני אדם בלבד, ואלפי חתולים שהופכים אותו לאחד המקומות המוזרים על פני כדור הארץ. המקומיים אוהבים את מצב המחיה. עבור בן אדם שאוהב כלבים כמוני זה אחד המקומות המוזרים ביותר על פני כדור הארץ. אי החתול ממוקם באזור נידח ביפן העונה לשם מחוז איי-הם. כאן החתולים עולים על בני אדם, ככה שעל כל בן אדם אחד יש יותר מ10 חתולים. בעבר באי היו הרבה עכברים וחולדות, אז התושבים החליטו להביא כמה חתולים שיבריחו את העכברים. בסופו של דבר החתולים נשארו שם והתרבו. במקום הרביעי, החוף האדום. חול הוא כנראה הדבר הראשון שעולה בראש כשחושבים על החוף. עם זאת, זה לא המקרה עם החוף האדום של פנג'ין בסין, שהוא למעשה אדום, וכלל הוא מכוסה בחול. תופעה זאת נגרמת על ידי מעיים של פני אדם המרוחים על החול, לא, סתם. תופעה זאת נגרמת על ידי סוג של צמח אדום שנקרא סאודה. זה מתחיל לגדול במהלך אפריל ומאי, ואז נשאר ירוק במהלך הקיץ, אבל מתחיל להיות אדום בסתיו. החוף האדום ממוקם בסין. במקום הפך לשמורת הטבע לביתם של יותר מ-260 מיני ציפורים, ו-400 סוגים של חיות בר. תוכלו למצוא שם את הזנים של החיות הנמצאים בסכנת הכחדה. ושכפים המקוריים השחורים, לכן החוף המפורסם נקרא אפילו בית העגורים.
כדי לשמור על הטבע היפה ותושביו, האזור קיבל הגנה ברמת המדינה עוד בשנת 1988. למרות שרוב החוף האדום סגור לציבור, עדיין ישנו קטע קטן הפועל כאטרקציה לתיירות. אם אתם תטוסו לשם, אל תשכחו לקחת מעיל חם, כי האזור הזה קריר מאוד. במקום השלישי, אי הבובות. כשמדובר בחקר המקומות המוזרים ביותר בעולם, בין כל הרשימה מגיע אי המטורף הזה במקסיקו. באי במקסיקו הלא מיושב הזה יש בובות מוזרות שתלויות על העצים. המראה נראה בדיוק מתוך סרט אימה שבו בובות תלויות על העצים. על פי האגדות, בובות אלה התחילו לשטוף את החוף לאחר שמתה ילדה באחת התעלות בסביבה. אחרי זה, אחד התושבים היחידים תעלה אותם מהעצים מסיבה מצמררת. די מפחיד אני הייתי אומר, ואני לא צריך לציין אפילו שאני לא הייתי נוסע לשם. במקום השני, אגם ניטרון. אם המקומות שהראינו לכם עד עכשיו לא היו מספיק מוזרים בשבילכם, מה עם האגם המפחיד הזה? בעלי חיים שמתים באגם אפריקאי זה הופכים לפסלים. בגלל כמויות עצומות של נטרן, החיות הופכות לפסלים יותר קשים מאבן. האגם נראה בצבע אדום במיוחד בקיץ בטנזניה. זו הסיבה שאגם זה מכונה גם האגם המאבן. למרות כל התנאים הללו, זהו קרקע מראה עבור הפלמינגו הקטנים. ואם בא לכם לטבול, אל תחשבו על זה אפילו. לא, באמת, אל תחשבו על זה. לא, פשוט לא. במקום הראשון, קווי נזקה. אחד מהמקומות יוצא הדופן ביותר בעולם, אלה הקווים ענקים המצטלקים בנופי המדבר של דרום פרו. קווים אלה ניתנים לראייה רק ממטוס שממנו אנשים יכולים להבין את הצורות המוזרות שנחצבו בנוף המדברי. שרידים פרה-היסטוריים אלה בדרום אמריקה הם בין התופעות המדהימות ביותר והאתרים הנערצים ביותר שהם מורשת עולמית של אונסקו. ומושכים אליהם אלפי תיירים מדי שנה. זה נראה כמו עבודת חייזרים בשבילי. מקווים שנהנתם עד כאן, טופ 10.